Ballerina peppermontina. ballerina peppermontina. טוב. אז היום החלטתי לעשות לכם את הסרטון הזה באיבנט. אוקיי, זה הסרטון השני שלי. אני אגיד גם פה וגם בכותרת של הסרטון. בבקשה תעשו לי לייק, סאב ופעמון. בבקשה. טוב, 3 מסלולים. אומייגאד. כן. איזה איבנט מצוין. איבנט מצוין, תיקח את הדברים שלי. איפה סמי? אני רוצה את הבייס שלו. לא יודע. אני רוצה את הבייס של סמי. אני רוצה לגנוב לו את הבייס. יש לי. וואטה. זה היה רגע האיבנט הגרוע. איזה גרוע. כיף יש לנו את זה. אוי, יש בגים במשחק. יצא לאקי בלוק שמה. אני אגנוב אותו. זה לא בדיוק אגנוב, זה כל שפות שלי. יש כאן מישהו לאחד הלאקי בלוקים הטובים במשחק. לאקי בלוק, למה אתה? אני אתחבא פה, אני יש לי גנוב למישהו. Reindeer, tralala. לא, אז תסגור, אני אבוא מעט. יש לי מישהו ממש מולי, לאקי בלוק מצוין. Lucky block. Lucky block. הוא לא נתן לי לגנוב, הוא לא לאקי בלוק, איפה הוא? Lucky block. Lucky block. בוא, תן לי, אני לא מצליח. אני באה לקחת את הטעות שלי. Lucky block. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Los lucky blocks. Coco fanto elefanto. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Crabo limonetta. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Blueberrini octopusi. Lucky block. Lucky block. Los lucky blocks. Lucky block. Puffball. לא אכפת לי לגנבו כמובן לא לאקי בלוק. הוא פותח את כל הלאקי בלוק שלו. טוב, וישר דברים גרועים. מלאקי בלוק? לא מלאקי בלוק, הלכתי לבלוק שלי. לא,
troppa trippa. את כל הדברים, לא סיבה. אתה בשידור? כן, אני בשידור. Lucky block. איזה? אין לי מקום. יש את רוטי בית. Lucky block. יש לי לקי בלוק מיוטיק. Squala now. Lucky block. הלקי בלוק זה לא הרבה. Lucky block. היי, לקי בלוק שמה. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Ballerina peppermintina. Puffball. Lucky block. Ballerina peppermintina. לא, לא, לא. אני רוצה לקי בלוקים, Crabbo limonetta. תשיג לי רק לקי בלוקים, יעקב, רק לקי בלוקים. כל לקי בלוק שיש לך הוא שלי. Trippi אני troppi. מסתפק רק בלקי בלוקים. לא, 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 גנבים לי. למה אתם זה לקי בלוק. לא, גנבו לי לקי בלוק. גם אני גונב למישהו. נקמה, שיט. הזבל הזה גנב לי אדמין לקי בלוק. אז תסגור את הבית קצת אותי. מה למכור? אני גנוב לו בתמורה. זה בעיות. אני חייב למכור את זה כדי להביא את הדברים. Yeti Klaus. אדמין שלי. Toto Sahur. Toto Sahur. זה היה אדמין לקי בלוק. Toto Sahur. Toto Sahur. תיקח לי דברים, אחי. אני בא. אין לי מקום בזה. Alleritos. מהבית. אני אעשה את זה, אני מנסה לפחות. איפה, יש לך לקי בלוק? אני לוקח לך את הלוס... La Stralaleritos. Los Tung Tung Tungcitos. La Stralaleritas. זה אחד החזקים בשלושה. זה ישמח אותי כי אין לי מקום. מה, יש כאן לוס? אני קונה אותו. Los Stralaleritos. Ballerina peppermintina. Ballerina peppermintina. רק לא סימיו. לוסים ולקי בלוק, זה הדברים שאני רוצה שיהיה לי בבית. זה אומר שיהיה לי הרבה למכור. אתה יודע מה אני כן דאג? Lucky block. תזכור, כל לוס שיש לך או לקי בלוק שיש לך. יש לי הרבה נושאים, בוא. Lucky block. בוא אליי, יש לי Lucky לא. block. Orcalero Orcala. Lucky block. Lucky block. Reindeer Tralala. יואו! Reindeer Tralala. זה אדמין לקי בלוק? לא, זה משהו ממש מטורף. Reindeer Tralala. Lucky block. Reindeer Tralala. בוא! Reindeer Tralala. Tung Tung Sahur. איפה זה? מה זה? Tung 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 Sahur. Tung Tung. Tung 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 Sahur. מה? Tung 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 Sahur. Tung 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 Sahur. Tung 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 Sahur. Lucky block. Tung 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 Sahur. Tung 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 Sahur. Tung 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 Sahur. תגנוב, תגנוב. Tung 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 Sahur. מה, זה לא נותן לי Tung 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 Sahur. Lucky block. Tung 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 Sahur. אוקיי, עכשיו זה נותן לי למכור. אני דאג, מעולם לא דאגתי בכאלה מים רגילים. אני כן דאגתי, אבל... Los Orcalitos. לא סורקליטוס קיבלתי. יש לי כבר אחד כזה. יש לי מלא נושאים, אחי, באמת. אני מסיים למכור ואני בא לקחת. אני בא לקחת. איזה לוסים יש לך?
לא ברבריטוס, זה טוב. גם לא Los bombinitos. אבל יש לי אותו. גם כדגה בונפחה, דגה בונפחה יש לך? אין. איתה. Tralalelo. Giraffa celeste. לא, הוא חוזר. Giraffa celeste. גם. אני אקח רק את הלוס המשך. איפה הבונפחה? איזה לא טוב הבונפחה? לא לך בונפחה, בונפחה. Tralalita לא tralala. אקח עם זה לא לוס. למה? אז הנה, תיקח את הלוס הזה. יש לי את זה. תיקח. Las tralaleritas. Las tralaleritas. Los orcalitos. בונביני, מה בונביני? יצא? Tim cheese. זה לי. כן. טוב, זה לא כזה נורא מה שגנבו את זה, רק שזה לא אדמין לקי בלוק עכשיו. Guerrino bambini crostitale. אם זה אדמין לקי בלוק אני אראה את זה. לא צריך להתפות? Grancello spiritello. רגע, מה קיבלתי? Bibi potato. יואו, קיבלתי משהו ממש נדיר, בוא. Bakramat mamat. בוא, תסתכל. Bakramat אני mamat. בא. הנה, Bakramat mamat. מה? תסתכל. Bakramat mamat. Grancello spiritello. וואי, מטורף, איזה זה. מה? נתנו לי מכה. יואו, בואו לך, אפשר להיכנס. לאן? לכאן. למנהרה? אין לי מנהרה. לאן? למנהרה? רגע, אני בודק את הבית. אפשר להיכנס למנהרות, אני יכול